שלום לכל המאזינים, לכל הצופים בבית, מה שלומכם? אנחנו בשיעור הקודם, או בפעם הקודמת, מי שהתחיל איתנו את הסדרה הקטנה הזאת, דיברנו על איוב, מי הוא האדם, על התכונות שלו, אדם ירא אלוקים, שר מירה, צדיק, תם, ישר, תכונות מאוד מאוד מיוחדות. דיברנו עליו כמה שהוא היה עשיר, היו לו 7 ילדים, 3 בנות, וכל... משהו מיוחד, אדם הכי עשיר בעולם, צדיק, מיוחד, מקפיד קלה כבחמורה. ואז דיברנו קצת על השטן, מי שזוכר, דיברנו על השטן, מי זה השטן? הוא יצרה, הוא השטן, הוא מלאך המוות, כל פעם משנה את הכובע שלו בצורה אחרת. ועצרנו במקום הזה, והיא היום, כשבאו אותם מלאכים לפני השם, וגם השטן בא ביניהם, מתייצבים לפני השם, לפני האלוקים, ומתחיל דין ודברים בין האלוקים לבין אותם מלאכים, בין היתר והשטן. ויאמר השם אל השטן, תגיד, מאין תבוא? מאיפה אתה בא? השם מדבר עם השטן, אותו שטן שהולך, מחפש טרף ככה, אומר לו, תגיד, מאין תבוא? ויען השטן את השם ויאמר, משוט בארץ ומתהלך בה. אני מסתובב. הולך למקומות המסוימים, אתה יודע, מחפש טרף, מחפש להפיל אנשים. זה התפקיד שלי, בשביל זה אני קיים. משוט בארץ ומתהלך בה. ויאמר השם אל השטן, שמת לבך על עבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ איש תם וישר וירא אלוקים ושר מירה. תגיד, שמת לבך אל איוב, ראית מזה הבן אדם הזה? עכשיו תשימו לב רבותיי, מי מעיד על איוב שהוא תם וישר וירא אלוקים ושר מירה? מי מעיד עליו? האלוקים. אלוקים מעיד על האדם הזה, כמה האדם הזה אדם מיוחד. זאת אומרת, אם אלוקים מעיד, זאת אומרת שהוא כך. הוא ירא אלוקים, הוא תם, הוא ישר, ככה, ושר מירה, מקפיד, לא לעשות שום דבר רע. אז אומר לשטן, תגיד, ראית את הבן אדם הזה? ראית, שמת לב אליו? ויען השטן את השם ויאמר. עכשיו השטן עונה לבורא, נו, ביג דיל, ממש ביג דיל. החינם ירא איוב את האלוקים? חינם, מה אתה חושב בחינם? מה הבעיה להיות כזה צדיק וכזה תם וכזה זה אדם נחמד? הלא הצחת בעדו ובעד ביתו, ובעד כל אשר לו מסביב מעשה ידיו, או ברחת מקנהו פרץ בארץ. אתה? איוב הוא סך הכל ביזנסמן. אם לי היה כזה דבר, וואו, מה זה צדיק אני הייתי? תביא לי כזה דבר, אושר כזה, ואז אני מקפיד כל יום, תפילות בזמן וברכות כמו שצריך, נכון? זה חוכמה גדולה, אומר השטן לבורא? בטח, נתת לו הכל. יש לו כסף, יש לו בתים, יש לו נכסים, יש לו קרקעות. הוא יושב בבית, הוא נהנה מהחיים, הוא כל יום קופץ לבריכה, יש לו יכטה שהוא מטייל מתי שהוא רוצה, יש לו בבית סוס פרטי שהוא מטייל בטבע, יש לו אישה, יש לו ילדים, לא חסר לו כלום, והוא יחיה באושר, הוא והילדים שלו והנכדים שלו והנינים שלו וכל הצאצאים שלו. נכון, תראה איזה מכוניות יש לו בחוץ. מה הבעיה? החינם איוב יראה את אלוקים? בוא, בוא, תן לי, תראה איזה יראה אלוקים אני אהיה. שימו לב, קודם כל, שאלה נשאלת, מי בעצם, מה שנקרא, מדליק את השטן? מי מדרבן את השטן, מי? עוד פעם אומר לו, בורא העולמי אומר לי, לשטן, אומר לו, תגיד, השמת לבך אל איוב עבדי? תגיד, תראה אותו? בעצם מי שמדליק פה את נורות ההסתנה, זה בורא העולמים. למה הוא עושה את זה? למה האלוקים מדליק את השטן על אותו איוב? בהקפאה. ואז אחרי שהשטן מביא את הטענה שלו, כן, זה לא חוכמה, ואולם אומר לו, בוא, אתה רוצה הצעת ייעול ריבונו של עולם? אתה יודע? אתה רוצה לבדוק את הבן אדם, כמה שהוא תם, כמה שהוא ישר, כמה שהוא יראה אלוקים, כמה שהוא שר מירה? אתה רוצה לבדוק אותו? ואולם, שלחנה ידך וגע בכל אשר לו, אם לא על פניך יברחקה. בוא נראה, בוא נראה. דגדג אותו קצת. תן לו איזה ניסיון. תן לו איזה קושי. תן לו איזה משהו. בוא נראה אם הוא לא יברחקה, עוד פעם בלשון סגי נאור, הכוונה, בוא תראה אם הוא לא בועט חס ושלום, בועט וקופה שטיית, איפה אתה אלוקים? איפה אתה אלוקים? כך אומר השטן לקדוש ברוך הוא, כך אומר השטן לאלוקים, שלח נא נידך וגע בכל אשר לו, ובוא תראה איך הבן אדם הזה, זאת אומרת ככה אפשר לבדוק כמה הבן אדם, אם הוא בן אדם חזק, באמונה, או שהוא בן אדם מה שנקרא חלשוש וכל דבר קטן ירפא אותו מאמונה באלוקים. זה הניסיון עכשיו שהבורא כנראה הולך להעמיד את איוב על ידי השטן. ויאמר השם, אתה יודע מה? ההצעת ייעול שלך התקבלה? בבקשה. ויאמר השם אל השטן, הנה כל אשר לא בידך, רק אליו אל תשלח ידך. אתה יודע מה? תעשה בו מה שאתה רוצה,
אבל בו, אל תיגע. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, ברכוש שלו, מה שאתה רוצה, אל תיגע בו. אם זה ככה, אוקיי, אני יוצא לדרך, ויצא השטן מהם פני השם. עד פה, מערכה ראשונה. דיברנו על ההקדמה, דיברנו על המערכה הראשונה, עכשיו נכנסים קצת יותר, יותר לעומק, דברים מאוד מאוד קשים להבין אותם. שימו לב. ויהי היום, באחד מן הימים, ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. זוכים שהיו לו 10 ילדים, 7 בנים ו3 בנות, וכל ערב היה אחד מהבנים עושה משתה ומזמין את כולם לסעודה, מה שנקרא, משהו כסעודת מצווה, הכל, מה של על האש ועוגות וסלטים. הנה, אחד הימים שהבן הבכור הזמין אליו את כולם הביתה, ומלאך בא אל איוב. מה הכוונה מלאך? מלאך הכוונה שליח. כל פעם שהתורה מדברת על מלאך, כמו שוישלח יעקב מלאכים אל עשיו אל אחיו. שולח שליחים, כן? ומלאך בא אל איוב, ויאמר עכשיו איוב יושב בבית, כל טוב, מבסוט. החיים טובים, החיים מיוחדים, אכל ארוחת בוקר, מיץ תפוזים טבעי, פשטידות עם פטריות, סלטים, המשרתים והמשרתות. הוא יושב מול הים, מבסוט מהחיים, לא חסר לו כלום, ופתאום בא שליח. והעסקים עובדים, והמניות גודלות. הוא בא מלאך ואומר לו, תשמע, איוב, אל תשאל, אל תשאל! מה קרה, מה קרה? ויאמר הבקר, היו חורשות והאתונות רואות על ידיהם. תשמע, ותיפול שווה ותיקחם את הענרים יקו לפיך, והם אלתה רק אני לבדי, באתי להגיד לך, מה זה שווה? מה קרה, מה קרה? אומר, אל תשאל, אל תשאל! באו שובים, חיילים, ולקחו את האתונות ואת הבקר ולקחו את הכל והרגו את כל השומרים ואת כל הזה ורק אני נשארתי, באתי להגיד לך. מה שבעצם אומר לו פה המלאך, אומר לו, תשמע איוב, שליש מהנכסים שלך הלכו. עכשיו אני שואל שאלה את הציבור. באמת, חס ושלום, חס ושלום. אם היו באים אליך, אומר לך, תשמע, עבדת קשה כל החיים, חסכת כסף. תמצת, הזעת, חסכת 100,000 דולר. ופתאום באים, אומרים לך, אתה יודע, הבורסה נפלה, שליש מה100,000 דולר נמחק לך פתאום. עכשיו יש לך רק 66,000. מה התגובה של אדם נורמלי, אדם פשוט, אדם מן השואה, בדרך כלל, איך מגיבים? קשה, נכון? אז אם זו תגובה מינורית, אז זה כעס, אולי זה בכי, זה עצבים. אולי יש אנשים, רבותיי, ששמענו עליהם, שהפסידו קצת במניות וקפצו מהגגות של הבניינים הגבוהים האלה. נכון? שליש בא מלאך, אומר לו, איוב, שליש נמחק לך. טוב? איוב עומד בזה, ובא התורה ומסבירה ואומרת, עוד זה מדבר וזה בא. זאת אומרת, בין בשורה אחת לבין בשורה שנייה, אין אפילו רווח של זמן להקל מה שקורה. עוד זה מדבר וזה בא. לא עננו, לא על אף אחד מישראל. כשבאים להודיע בשורה קשה, אז אתם יודעים, זה לא פשוט. דוגמה פשוטה, למשל, כשבורא העולמים רצה לומר לאברהם אבינו, לקחת את הבן ולעקוד אותו, אז אומרים את זה לאט לאט, בנחת, כדי להרגיל את האדם לפני המצב הזה, קח נא את בנך, איזה בן? יש לי שני בן, את יחידך, איזה יחיד? יש לי שניים. זה יחיד מאימו, יצחק יחיד מישרה, ישמעאל יחיד מהגה. לא, לא, את יצחק, ככה לאט לאט, למה שלא טיפח נשמתו? פתאום, וואו. לעומת זאת, שרה אימנו נפטרה, פרחה נשמתה, כשבא השטן, אותו שטן שדיברנו עליו, בא לומר לה, את יודעת, הבן שלך מת. מיד היא מתה גם, במקום. שמודיעים חס ושלום בשורה קשה לאדם, צריך לדעת גם איך לעשות את זה, בצורה מאוד מאוד עדינה ונכונה. פה, לאיוב לא היה זמן אפילו. עוד זה מדבר, וזה בא. ויאמר, אש אלוקים נפלה מן השמיים. מה? פתאום, לא יודע מה, סופת הוריקן, טורנדו, אש אלוקים נפלה מן השמיים. ותבער בצון ובנערים, ותוכלם, ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך, רק אני ברחתי, אל תשאל, מה קרה? מה בקיצור הוא אומר לו? הוא אומר לו, תשמע, איוב, השליש השני של הרכוש שלך, נמחק, אין לך. וואו. זה כבר קשה. אדם עבד כל החיים שלו, עמל, קנה איזה דירה, איזה וילה, שווה 300,000 דולר, פתאום הוא מקבל, מקבלים מכתב מהעירייה על איזה כנס, שלא לדבר על מס הכנסה או ביטוח לאומי או מע"מ, אי אפשר לישון חודש ימים. כולנו במתח, כולנו מה יהיה, ואיך יהיה, ולמה יהיה, ומה יעשו, ואיך יעשו, ואיזה מתח. אומרים לו פה, תשמע,
הדירה שלך ששווה 300 אלף דולר, יש עיכול על הדירה, 200 אלף דולר זה כבר לא שלך, השווי שלך זה רק 100 אלף דולר. שני שליש מהרכוש שלך הלך. תגובה, כעס, עצבים, לא מדברים עם אף אחד. נכנסים בתוך עצמנו, היחסים אולי עם האישה מתערערים, אתה לא מדבר עם הילדים, אין לך מצב רוח, קשה לך לחיות, קשה לך לקום בבוקר, אתה לא נרדם בלילה, אתה צריך כדורי שינה. שני שליש נמחקו. אבל זה עוד לא זה, בציבור יקר, שימו לב מה כתוב. עוד זה מדבר וזה בא, לא נותנים לו מנוחה לרגע. המלאך השני יצא, השליח השני יצא, מגיע שליח שלישי. ויאמר, כסדים שמו שלושה ראשים, באו צבא הכסדים, שמו שלושה ראשים, התפצלו לשלוש ראשים, ויפשטו על הגמלים, ויקחום ואת הנערים, יקחו לפי חרה והם עלתה רק אני לבדי להגיד לך. מה שאומר לו השליח השלישי, איוב, אין לך כלום. רכוש, שדות, מסעיות, צי של אוניות, קרמים, פועלים, מפעלים, בתי חרושת, כל מה שהיה לך, עכשיו אין לך כלום. גם הבית הזה שאתה יושב בו עכשיו, הווילה הגדולה הזאת, המכוניות שיש בחוץ, היחתה, הכל זה לא שלך. הכל מעוקל. הבנק לקח הכל. הפסדת הכל. תגובה. יש הרבה אנשים שהם מכירים את הבניינים האלה במנהטן שם, הגבוהים האלה. הם רק מחפשים במעלית את הקומה הגבוהה ביותר לעלות, וכשהם מגיעים לקומה, הם מסתכלים ככה מהחלון למטה לראות, אם הם יספיקו למות בדרך, לא להרגיש את המכה. קשה מאוד, רבותיי. אתה פתאום מפסיד את כל מה ש... והיה לך, מילא. אם לא היה לך שום דבר, אז הפסדת, זה לא כך. אבל אדם שיש לו, זה הממון, בן אדם קשור לממון שלו. כי האדם עובד קשה על הממון, הוא מזיע, זה הופך לחלק להיות ממנו. וכשמפסידים, אנחנו מכירים הרבה אנשים שמשיגים בעסקים שלהם. הבריאות שלהם נפגמת. כי הם לוקחים את זה כל כך קשה. כי להשיג את זה, זה מאוד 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 קשה. דם, יזע ודמעות. והנה, באים לאיוב, אומרים לו, תשמע, הכל הלך. אז, כן, יש אנשים שמאבדים את עצמם לדעת. יש אנשים שמתאבדים בגלל זה. שימו לב, ציבור יקר, וזה עוד לא נגמר. כן, עוד זה מדבר, וזה בא. ויאמר, בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. זוכים את אותו משתה שהיו עושים הילדים ביחד כל ערב? כמה ילדים? 10 ילדים. 7 בנים, 3 בנות, אוכלים ושותים מסתם, בטח גם היה להם בעלים, חתנים, כלות, ילדים, נכדים. וואו, הרבה מאוד אנשים. אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. היה סעודה הזאת. והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר. קטרינה מגיעה. הוריקן, משהו מחריד. והיגע בהרפא פינות הבית, הרוח הזאת הייתה כל כך דרמטית, כל כך דרסטית, כל כך קטלנית, נגע בארבע פינות הבית, ויפול על הנערים, נפלו הבית, קירות הבית, נפלו על כל מי שישב בבית, וימותו, ואם עלת רק אני לגדי להגיד לך, יום, יום, יום. מה אומר לו? חס ושלום, חס ושלום. לאבד ילד, שלא נדע, שלא לדבר על שניים. לאבד 10 ילדים, 10 ילדים, יש אדם שיכול לעמוד בזה, רבותיי? יש יצור, יש בעל חיים, בעל אנוש שיכול לעמוד בכזה דבר? לכן חז"ל, כמו שאמרנו בהתחלה, חשבו שאולי זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. כמובן שזה כן יכול להיות, אבל בואו תראו מה התגובה המינורית ביותר שקורה לאדם כזה דבר. שמאבד את כל הרכוש שלו, ואת כל הכסף שלו, וחז ושלום את כל הילדים שלו, מה התגובה הכי מינורית והכי קטנה שהאדם יעשה? או בטח יש לכם גם שאלה. מה השאלה? הכי קטן, הכי קטן. מה השאלה? למה? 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 וכשאנחנו שואלים למה, אנחנו מביטים תמיד למעלה, נכון? כי אנחנו יודעים שאולי שם תהיה התשובה. כי אם לא היינו יודעים בתת המודע שלנו ששם הייתה התשובה, לא היינו שואלים למה. וכשאנחנו שואלים למה, אנחנו מבינים בתובנה הבסיסית שלנו שיש תשובה. כי אחרת לא היינו שואלים. ולא רק שיש תשובה, אלא אנחנו גם מסוגלים להבין את אותה תשובה. כי שוב, לא היינו שואלים. זו התגובה הכי מינורית. ותראו מה איוב עושה. תראו מה זה תגובה של אדם.
ואנחנו נשאל את השאלה באמת, איך יכול אדם להגיב בצורה כזאת? מה קורה פה? ויקום איוב, אחרי שהוא שמע את הבשורות האלה, ארבעה בשורות אחד אחרי השני, ויקום איוב, ויקרא את מעילו מעליו, ויקרא את מעילו, ויגוז את ראשו, ויפול ארצה וישתחווה. קודם כל הוא עושה קריאה, מתאבל. מה הוא עושה? הוא משתחווה. ויאמר, למי הוא משתחווה? לאלוקים. ויאמר, שימו לב, משפט המפתח, משפט עוצמתי ביותר, משפט שיכול לקחת אותנו למשך כל החיים. ויאמר, ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שם. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. בכל זאת, לא חטא איוב ולא נתן תפלה לאלוקים. מה הכוונה תפלה? זה חס ושלום כללה. בכל זאת, לא חטא איוב ולא נתן תפלה לאלוקים. זאת אומרת, שימו למה עושה הבן אדם הזה. הוא מקבל את הבשורות האלה, הוא עושה קריאה, הוא משתחווה, ואומר, ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שמה. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. ופה אני לא מבין את הדבר הזה. אולי גם אתם. מה זאת אומרת התגובה הזאת? איזה מין תגובה הזאת? איך יכול איוב, מה הוא יודע שאולי אתם, ואולי גם אני, לא כך יודעים? זאת אומרת, אדם לא יכול לקבל בשורות כאלה ולהגיב בתגובה כזאת. זה פשוט לא מובן. לא, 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 לא מצטבר, לא מתקבל על הדעת. אבל איוב, רבותיי, ידע משהו. לא רק שהוא ידע משהו, הוא ידע משהו שאולי הרבה מאיתנו לא יודעים, ואנחנו הולכים ללמוד מה בעצם איוב ידע. והדבר הזה שאיוב ידע, אם נלמד אותו טוב, טוב, אנחנו נהיה הרבה הרבה יותר מאושרים, נסתכל על החיים בצורה אחרת, בזווית אחרת, בהשקפה אחרת, ונוכל גם לעמוד ביתר סט וביתר קלות בכל הניסיונות הקשים האלה שהחיים מעמידים בפנינו. החיים זה לא דבר פשוט. כל החיים אנחנו נקראים פה בעולם העשייה, שצריכים כל הזמן לעשות. ודאי שאף אחד מאיתנו, אם עבדנו פעם בבית חרושת או באיזה מפעל, אף פעם לא ראינו בבית חרושת או באיזה מפעל כיסא נוח, שאנשים שם יושבים ונחים והכל טוב ויפה. לא, לא ראינו את זה. כי במפעל, בבית חרושת, צריך לעבוד, לא נחים. וזה העולם שלנו. ואיוב הולך ללמד אותנו את הדבר שהוא ידע, וזה ייתן לנו כוח להמשיך הלאה. זה יהיה בשיעור הבא. כל טוב לכם.